ליוטיוב, פה מלא וטל, פרי וטל. אני פותח לייב ביוטיוב ובטיקטוק לא בלייב, אני שם את הצילום הזה, מה שאני מדבר, בטיקטוק גם, כל הטיקטוקים שלי שיש לי, טל ופרי, פה מלא, בעוד כמה טיקטוקים שתראו אותי, כי אתמול בערב רציתי לפתוח שידור חי בטיקטוק, לא הצלחתי, לא יודע למה חסמו לי, אני לא יודע, אולי נגעתי באיזה מקום שאי אפשר לפתוח לייב, אז לאט לאט אני ממלא את העוקבים שלי בטיקטוק. עכשיו אתם יוטיוב, טל ופרי ופה מלא, היום שישי, עוד כמה בארבע אחרי איזשהו שעה נכנס שבת, זה נשמע שבת. מחר אני נח, כמה יום, עוד כמה זמן אחרי האוכל אני הולך לנוח, מתארגן לשבת, הכנתי כבר קומקום של שבת, מחם של שבת, ארגנתי פלטה של שבת לאוכל של שישי בערב, נעשה קידוש, מחר נעשה הבדלה, לא נעשה הבדלה, מישהו מהבנות, מישהו מהחברות והדיירות יעשה פה הבדלה, ואז מחר יצא שבת, יום ראשון מתחיל את היום, את השבוע החדש. יום ראשון היא בבוקר הולכת לעבודה, מגיע לעבודה, 7:30 המפעל נפתח, אחרי בסביבות 9:30 בטח טיקטוק של טל ופרי, פותח טיקטוק, טל יעלה סרטונים, אני אעלה סרטונים על טיקטוק, טל ופרי. זהו, מה שרציתי לכם, שיהיה לכם שבת שלום מבורך, אני אוהב אתכם. יאללה, נתראה יום ראשון, שישי הבא, נצא הבית לבית ביבנה, הולך על אוטובוס, קו 212 אני מגיע ליבנה, יתארגן לשבת, בבית, לפני שאחרי שבת אני הולך לחוות יבנה, ששבוע שעבר הייתי ביבנה, שבת הייתי ביבנה, שישי שבת הייתי ביבנה, לא הלכתי לבית כנסת יום שישי כי היה לי קשה, שאני מתחיל כל יום ללכת שאני בבית, לא כל יום, יום כן יום לא שאני בבית, אצל אמא שלי, אז היום אני אלך לחב"ד, להתפלל איתם. שבת אני אלך לחברים שלי, לבית שלהם לעשות סעודה. אני לא זוכר איזה צדיקים, הם מזמינים אותי, או שאני מוזמן, לא יודע, בערך עוד חודש, יש להביא אליי חב"ד יבנה חתונה. זהו, אני אתלבש יפה. זהו, מה שרציתי לכם, שיהיה לכם שבת שלום מבורך. אני אגיע אליכם יום ראשון, אני אפתח לא לייב, ואני אעשה סרטונים שאני מחכה את הזמרים, אז פרצופים, איזה מידיים, שירים שאני אוהב, סטטיק ורון נשר, עוד קצת סטטיק ובן אל, מה שרון נשר אמר, סטטיק ובן אל חוזרים. זהו, מה שרציתי לכם, ששבת שלום מבורך, נתראה יום ראשון. יאללה, ביי חבר שלי בטיקטוק. זהו, שיהיה שבת שלום. של כל היוטיוב לכל הטיקטוק שלי. ביי.